זה לפני החידוש של השיש, השיש נראה זוועה, מלוכלך, מגיל, סיליקון מסביב, מגיל נורא, מתחת לכיור, שחור, השיש נראה שרות, קיצור, ננסה לחדש אותו, לייפות אותו כמה שיותר, שיראה שיש נקי ויפה, שיותר, איך אומרים, אנושי למגע יד אדם. אחלה, זה לפני החידוש של השיש מטבח, ואנחנו נראה אחרי החידוש, אחלה, תודה ונשתמע. הנה, השיש קיבל בהירות, ליטשתי יותר עם הדיסק. הוא נראה יותר בהיר, יותר נקי. אחר כך עם דיסק יותר עדין. זה אחרי. פשוט מהמם. כל השחורים שהיו, השיש יותר קיבל הור, צבע ואפילו ברק. תראה איזה ברק. תראה את הברק. תראה את הברק, ממש ברק, והשתנה כמו חדש, אחלה.